מביט למעלה, משתלט עליי כישוף, והרוח מספרת שאני יכול לעוף, להרים את הידיים, לעצור את השעון, להלביש את הכנפיים בדמיון. אז אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים כמו ציפור בשמיים. אני יכול לעוף כמו עלה על המים, לצוף אל שום מקום, גם לכם מותר לחלום.